חטיבת המוגנצ'ס יחד עם כוחות ההנדסה נגדות 50-67 יצאנו להמצים את מה שהצילו אחינו מ-466 לוודא שכפר הכינוס מטמורה יימחק מעל פני האדמה לוודא שהכפר שכל מהוויה וההרג רצח הרס וחורבן ייעלם מהעולם אויבינו מסביב ידעו שאת הרוע הזה אנחנו נמגר לחושך הזה לא ניתן מקום בעולם כך בכפר הזה וכך בכל מקום של רוע אליו נגיע נזכור את הגיבורים שלחמו איתנו במלחמת חרבות ברזל ונפלו על הגנת העם והארץ ינון פליישמן, הרב נערן נשחר, עמית עוד זיו ודניאל נחמני זיכרונם לברכה בהערכה עצומה למשפחות מאחור של כל הלוחמים שמאפשרות למשימות הכל כך חשובות האלה לקרות משימות שהן מה שמאפשרות לעם שלנו להתקיים הן מה שמאפשרות לנצח ישראל להמשיך הלאה להאיר את העולם אנחנו גדוד 9255 יחד עם כל אחינו הלוחמים נמשיך להכות באויב בכל מקום בכל זמן, עד הניצחון. קודקוד, כאן קודקוד, בסבירה שלך, רשאי לבצע פסל תקין, להשמיד את כבר מטמורה. כאן קודקוד, פסל תקין שלי, ועוד 10, 9, 8, 7, וואו! וואו! פאק! מה זה השם? טוב! עוד פעם איזה תקרה!